קינו, איך התפילה? וואלה, בלבולי, מרגיש כאילו בלעם הרשע נכנס בי. אחי, שהכל טוב ייכנס בך חזיתית. רוצה שנשמח אותך קצת? אתה יכול? אתה מעצבן את המים? בטח. תצא מזה. אתה עדיין? רלס, תצא מזה! אוקיי! חכה לי רגע, אני כבר מקפל, נו! השתבח שמו, עיר אהבות על הבוקר, איזה יופי. פופקו! לאן אתה מחכה לי? בוא לעבוד, לא לא, בכבוד. קדוש כמוך. אחי, תשב אתה מקדימה, אחי, תאיר את כל האורות. אבל אתה ההגנה שלנו, תבין, אתה יושב מקדימה, אחי. כל מה שלפניך פותח לנו. אני יושב מאחורה. לא נמצא את הדרך אם לא תהיה מקדימה. לא, אני סומך עליה, יש לך את זה. טוב, תודה.